לעשות בשביל עצמך זה לעשות בשביל אחרים. מכירה את אלה שאומרות שאין להן זמן לעצמן, שהן צריכות להקפיץ את הילדים לחוגים, לבשל, לנקות, לבדוק שיעורים, לחבש, לתלות, לעשות כל מיני דברים בבית. אז למי יש זמן בכלל לעצור ולנוח? למי יש זמן לפעילות גופנית? למי יש זמן לפגוש חברות או לטוס לחול? אולי גם את חושבת או מרגישה ככה. שימי לב מה אני אומרת לך עכשיו. לעשות בשביל עצמך זה בעצם לעשות בשביל אחרים. כן, כי כשאת נחה או עושה ספורט, או נפגשת עם חברות או קוראת ספר או שותה קפה עם הרגליים למעלה, בכל פעם שאת עושה הפסקה, את מרוויחה זמן בשביל עצמך. את ממלאת את הסוללה שלך, וכשהסוללה שלך מלאה, את יכולה יותר לתת ולעשות לאחרים כמו שאת רוצה. איך זה מרגיש שהסוללה מתרוקנת? את עייפה, את עצבנית, את חסרת סבלנות, את פחות נחמדה, גם אליהם וגם לעצמך. איך זה מרגיש שהסוללה מלאה? את סבלנית, את אדיבה, את מחייכת, הדיבור שלך רך יותר, יש לך סבלנות, את פחות מתעצבנת, את יותר נחמדה. אז אם באמת חשוב לך לתת לאחרים ולהשקיע בהם ולעשות בשבילם כמו שאת רוצה ואוהבת, תעשי קודם כל בשביל עצמך. כי כשאת עושה בשביל עצמך, את בעצם עושה גם בשבילם. אז מה את הולכת לעשות בשבילך? ספרי לי בתגובות.